בפרשת השבוע אנחנו עדים לסיפור די מוזר. ביום הקדוש ביותר בשנה לוקחים שני שעירים ועושים ביניהם הגרלה. האחד מוקרא בבית המקדש, ואילו השני נשלח למקום מרוחק במדבר, מקום שנקרא אזזל, ושם הוא מושלח מהצוק במטרה לחפר על העוונות של עם ישראל. מוזר! מה זה הפולחן הפגני הזה? מה באמת הסיפור הזה עם השעיר לאזזל? הרב קרליבך מסביר שהמילה לעזאזל מסמלת מציאות של כוחות שליליים בנפש. כוחות שאומרים לאדם, אתה אפס, יא חמור. אתה לא יוצלח, אתה חסר יכולת. לא אתה, אתה חמור טוב. נעלב. הקול הזה שבא להוריד אותנו מגיע לפעמים במסווה של ביקורת עצמית. אבל האמת היא שהוא רק בא להוריד אותנו ולכן צריך לזרוק אותו לאלף עזאזל. את הביקורת העצמית האמיתית אנחנו מביאים לידי ביטוי בקורבן שבבית המקדש. שם אנחנו מקריבים בשביל להתקרב באמת, במקום שבו גם מאמינים בנו שאנחנו יכולים להשתנות. הדיבר הראשון הוא אנוכי השם אלוקיך שרציתיך מארץ מצרים. נהוג לחשוב שמדובר על אמונה שלנו באלוהים, וזה נכון. גם אמונה שלנו באלוהים, אבל אולי יותר חשוב מכך, אמונה של אלוהים בנו, בכל אחד ואחת מאיתנו. אנוכי השם אלוקיך, אני אלוהים שלך, הפרטי והאישי שלך, כיחיד וגם כאומה. אז בואו ניקח את הכוח הזה ונאמין גם בעצמנו. ואת הכל הזה שאומר לנו שאנחנו לא יכולים וחסרי יכולת, בואו נזרוק לאלף עזאזל. כי יחד אנחנו חזקים פי 10. שבת שלום ודיבורים טובים.